שלום אריה, בפודקאסט היום אנחנו מרחיקים לאוסטרליה, שם מתרחשים לאחרונה שינויים משמעותיים בסדרי העדיפויות של הממשל. התהליך החל כבר בשנה שעברה, בביטול תוכנית שנקרא C1000, במסגרתה התכוון הממשל שם לרכוש 12 צוללות בצרפת, בהיקף של 50 מיליארד דולר. התוכנית הזאת בוטלה באבחה אחת, ובמקומה פנתה אוסטרליה לארצות הברית לרכש צוללות מונעות בדלק גרעיני, והקמת ברית הגנה באוקיינוס השקט עם ארצות הברית ובריטניה. בהמשך בוטלה תוכנית רכש ל-12 מטוסים מאוישים מרחוק, שאוסטרליה התכוונה לרכוש בארצות הברית, ונעשה חיתוך עמוק ברכש נגמשים. כל זה אפשר פינוי של כמה מיליארדי דולרים כדי לפנות תקציב לאסטרטגיית סייבר חדשה שמקבלת עדיפות לאומית באוסטרליה לאור החשש הגובר והולך מפני לוחמת סייבר מצד סין, לוחמה שצפויה להתגבר עם מימוש הברית האסטרטגית באוקיינוס השקט עליה דיברנו קודם. הביטול הראשון שהראה על משהו שלא דופק כמו שצריך באוסטרליה היה באמת הביטול של התוכנית רכש הצוללות. התוכנית הזאת בוטלה באבחה אחת למגינת ליבם של הצרפתים, נודע להם על ביטול של פרויקט בהיקף של 50 מיליארד דולר על ידי ההודעה של האוסטרלים שהם הולכים עם האמריקאים והבריטים. הצרפתים מאוד נעלבו, דורשים פיצויים בהיקף גדול מאוד, אבל לא עזר להם, העדיפות האוסטרלית הייתה על הקמת הברית הזאת. השלב הבא שהוכרז עליו בסוף החודש הקודם, היה הקמת מערך הסייבר, מערך הגנה במודיעין ובסייבר, שמכוון כנגד ההתעצמות הסינית. אוסטרליה מתכוונת להשקיע כ-9 מיליארד דולר בפיתוח היכולת הזאת, במסגרת תוכנית שקיבלה את שם הקוד Red Spice. חצי מהתוכנית הזאת יושקע בתוך 4 שנים, בהקמת מרכזי מודיעין והגנה בסייבר, ולצורך המימון של המהלך העצום הזה, נעשו השינויים בתוכניות עליהם דיברנו. אז הנפגעת העיקרית מהשינוי הייתה חברת ג'נרל אטומיקס האמריקאית, זו מתחרה גדולה של התעשייה האווירית בשיווק כלי טייס מאוישים מרחוק במדינות העולם. הם מייצרים את הריפר, MQ-9, שהוא המלט שהאמריקאים בחרו לצייד בו את חיל האוויר, ובגרסה אחרת את הצבא והמרינס. לפני שנתיים ג'נרל אטומיקס זכתה בפרויקט של משרד ההגנה האוסטרלי לספק 12 כלי טייס מאוישים מרחוק מסוג סקיי גארדיאן. הכלים האלה אמורים להיות כלים לאיסוף מודיעין וגם מטוסים לא מאוישים חמושים שיחזקו את המערך הלוחם של חיל האוויר האוסטרלי. האוסטרלים בזמנו העדיפו את הכלי הזה על פני ההרון הישראלי, גם תעשייה אווירית התמודדה במכרז הזה. בחירה נפלה על המלט האמריקאי בין היתר משום שהאוסטרלים היו נחושים לצייד אותו בחימוש, דבר שישראל נמנעת כידוע מלאפשר עד עתה. קיצוץ נוסף צפוי בתוכנית הצטיידות של נגמשים. יש לאוסטרלים שתי תוכניות נגמשים, אחת רכש נגמשי בוקסר, נמצאת כבר בתהליך לרכישת 211 נגמשים אופניים, ותוכנית שנייה שנמצאת כרגע בבחינה נקראת לנד 400 שלב 3. האוסטרלים בוחנים נגמש זחלי גרמני מסוג לינקס מול נגמש זחלי קוריאני שמכונה הרדבק. שני הנגמשים האלה הם כלים זחליים ברמת מיגון גבוהה שאמורים להחליף את הנגמשים המיושנים מסוג מה שאנחנו מכירים ברדלס M113. במסגרת התוכנית הזאת האוסטרלים מתכננים לחתוך כרבע מהיקף ההצטיידות, להוריד את כמות הנגמשים שירכשו מ-450 ל-350, והם מתכוננים להחליף את הכלים האלה בנגמשים אופניים פשוטים יחסית וזולים בהרבה. זה הבושמאסטר, מה שמיוצר באוסטרליה, שישמש כאמבולנס, כרכב אספקה, חילוץ וכדומה. קיצור, שינויים מאוד מאוד גדולים שבהיקף של מיליארדים של דולרים, החלטות שמסתובבות בסיבובים מאוד מאוד חדים. תופעה די מוזרה יחסית לאוסטרלים שהיו ידועים לנו כמערכת מאוד מתוכננת, משומנת, מחושבת ויציבה. כן, אני חושב שבכמה תחומים ההפסדים של החברות הישראליות בשוק האוסטרלי לא נבעו מטיב המערכות. יש ברית שנקראת Five Eyes, חמשת העיניים. זה ברית מודיעינית שמשתתפות באוסטרליה, קנדה, ניו זילנד, אנגליה וארצות הברית. החברות בברית הזאת דואגות אחת לשנייה, ואם הוצאו לאוסטרליה בכמה תחומים כמו מלטים ודברים אחרים מערכות ישראליות, זה לא שהם לא נבחרו בגלל שהם נחותים מהמערכות של ארצות הברית למשל, אלא בגלל שיש חברות או ברית כזאת שחבריה קונים אחת אצל השנייה.
בכל מקרה, אוסטרליה עושה מאמצים, למרות שהיא נראית כמדינה ששום דבר לא מאיים עליה, היא עושה מאמצים להיות מוכנה לכל תרחיש, בעיקר כמו שאתה הצגת את זה, להתקפות סייבר סיניות, ואני חושב שלחברות ישראליות בתחום הסייבר, יש הרבה מה לעשות באוסטרליה. אני מקווה שהמחויבויות של אוסטרליה במסגרת Five Eyes לא תפגע בסיכויים של חברות ישראליות לעשות עסקים באוסטרליה, כי המערכות הישראליות, גם בתחום מלטים, בתחום נגמשים, בתחום טילים ובתחום סייבר, לפעמים עולות בהרבה על אלו של המתחרות. נכון, ההסתכלות על Five Eyes היא בהחלט במקום כאן. החברות הישראליות הצליחו לחדור את מסך הברזל הזה בכמה אמצעים די מתוחכמים. חלק מהמערכות המפותחות בישראל מופרדות בשכבות. שכבה אחת, שהיא השכבה שנמצאת למשל על מטוס מאויש מרחוק, השכבה שנוגעת לכל תפעול המטוס, היא שכבה שהישראלים מטפלים בה בצורה מאוד מאוד ממוקדת. מצד שני, שכבת המשימה, שהיא נוגעת לאורכי הנתונים, מערכות המשימה, לחיבור עם מערכות המודיעין, שזה החלק הרגיש בברית ה-Five Eyes הזאת. את כל הדברים האלה נותנים לגורם מקומי לעשות, אם זה בקנדה או באנגליה, ויכול להיות גם באוסטרליה ואפילו בארצות הברית. ועל ידי זה, חברות ישראליות, כמו תעשייה אווירית או אלביט, מצליחות לפחות לגרד את הכיסוי של פרויקטים מאוד מאוד גדולים. עשינו פודקאסט על הנושא של מכירת מערכות לוחמה אלקטרונית לצי הבריטי. חברות ישראליות מנסות למכור כלי טייס מאוישים מרחוק, אם זה ההרמס 900 או האיתן, כך שאפשר לחדור את קליפת ה-Five Eyes. בהיבט של הקיצוץ התוכניות האוסטרליות, כדאי לציין שאלביט מעורבת בשתי התוכניות, גם של הלינקס וגם של הרדבק, עם אספקה של צריכים לקבוצה שמובילה החברה הקוריאנית, ועם אספקה של מערכות הגנה אקטיבית, חץ דורבן, גם לריין מטל שמציגה את הלינקס, וגם לחברה הקוריאנית. רפאל גם היא תספק טילי ספייק LR2 שנבחרו על ידי האוסטרלים לחמשת הנגמשים האלה. גם כאן יהיה כנראה קיצוץ בהיקפי הרכש, אבל המקום של החברות הישראליות כרגע מובטח. עד כאן אוסטרליה, אחזור ונבחן שווקי ייצוא אחרים בפודקאסים הקרובים. תודה אריה.